שוטמן מול טיוס, פתיחת ההתמודדות. כבר פשוט האימונית כדי להיכנס. ונאריה עם זריקות קשות, אבל אם זו נכנסת להרציה. במקרה זה נכנס, הייתה הגנה נהדרה. לא שם את זיו, שוטמן שולח את זה מהר למתפרצת. שני סגולים ושני צהובים. ובולטן מוריד שמה. נקי, עוד ניסיון אחד של נהריה. מגיע שולטרן, שהתחיל להעים דיבר תולומיאו, תסתכל איך הוא שם פה לחץ על ורדר, וגם בולדן, עוזר וחוסר. פרגו הולך פנימה אל הטבעת, בולדן קטנה לטיוס, נהריה רכה מאוד. זיו, עניין. רמת כדור מצוינת שם, אש מניח את זה. שם מרחוק, וזה טוב. אלכסיה. שיש נראות לשעון ההתקפה, 14 על השעון הגדול. זיו לוקח את זה. לידיים על המכונות במכבי תל אביב לכדור אחד. פרגו כל הדרך. שעות השתיים. יאנק. נשם מפנה מקום כדי לקבל את זה. והולך פנימה, יש לו נקודות, גם פאול זוסמן. כן, גבוה לגבוה, הנה נש חוסם וחותך. והכדור מינסטרנקו על ה... יפה מאוד. אריה עם ניסיון לחדור פנימה, ושוב נקודות, גם עבירה, יאנג עושה את זה מצוין. אין תומה, אין סליחה, אין טיוס, אין בולדן, אז... הנה יש טיוס, ראיתי אותו אומר, עכשיו יקום מהספסל. זה העניין הזה של הרוטציות, אתה יודע. סטרנקו מוציא את הכדור הזה החוצה. טוב, הולכים פנימה. אל טיוס. ונבחר כמו לא עושה חזרה. ארגו. בולדן מצליח להשתלב. הנה הנקודות שלו. אלנה, שגם הוא מבצע. שולטרן. הכדור הזה הולך פנימה. ואנחנו בשוויון 34. 2.5 דקות אחרונות. יאנג משאיר את הכדור שלו שם לליווינגסטון. מרגיש טוב, ליווינגסטון לוקח את זה לבד. כדור אדיר של ליווינגסטון. טיירון נש עם השתיים, נהריה ביתרון. נבן סבחיה שוב חוזר לסרטים הכל כך מוכרים מהמשחקים האחרונים. והוא לוקח בסק זמן. אוכל בא התיאבון ובא הביטחון. ונהריה פתאום שוטפת את המגרש וזיו חותך את כל ההגנה. הוא מסיים את זה. כמה ביטחון נהריה מקבלת בדקות האחרונות של המחצית הזו. ברבר. נגמר הזמן, הוא לא רואה. שלוש שניות, שתי שניות. נגמר לו השעון, אבל נשחרר את זה. ונכנס הכדור, שמש מאשר את הסל. דקה 43 על השעון, פרגו לא מצליח להכניס גם את הכדור הפשוט הזה. נהריה עם שלושה במתפרצת. חסימה יפה מאוד. סימן לא מספול. זה לאה לצטער, תמיד יש חשתי ריבאון, קבלת החלטות. קול, עבירה יפה במכבי תל אביב מתקרבת, וזה רק 3-0. ואיפשהו אפשר להתקרב, אותו דבר. שוב אלכס טיוס, עד הסוף, שוויון 74. טיוס מרים כאן את האוהדים. שחקני נהריה פשוט קפואים. כן, מאחורי השלטים, פאול וסאול. יש נקודות, גם עבירה במכבי תל אביב בטירוף עכשיו. נתקע. שני מאמנים מנטליים, אבל איפה המנטליות? נשארה בשניצל שם בשדרות הגעתון. הנה עוד מתפרצת אחת של קול. נחסם שם על ידי יפתח זיו. גם בחלומותיו הרעים ביותר לא האמין שיחטוף גג מדי ברטולומיאו. וכן בצד השני חוטף משולטרן, נקי, זיו. יאנג מנסה שלשה, וכל לאה אותה. 92-84, ברטולומיאו משתלט גם לכדור הזה, מכבי תל אביב עם טיוס. גור ה-MVP של המשחק, נכון? כל לכדור האחרון. זהו, מכבי תל אביב, מכניעה את עירוני נהריה, 94-87. לא משחק כדורסל גדול, תגרה בהרבה מאוד דקות, אבל כן גילתה אופי.